אכילה מודעת. נתחיל בתשומת לב לגוף. עצמו עיניים או השפילו מבט מטה. שבו בנינוחות. שימו לב למנח הגוף. למתח שאולי קיים בפנים, בכתפיים, בגב. נשמו מספר נשימות עמוקות ומודעות לחלל הבטן התחתונה. ובכל הוצאה של אוויר, הרשו לגוף עוד קצת להרפות ולהתרווח. עכשיו, הניחו לנשימה, ותנו לה להמשיך באופן טבעי. אין לאן למהר, בקרוב תתחילו או תמשיכו לאכול. האם אתם מרגישים רעב? איך הרעב מרגיש? האם הוא בא לידי ביטוי בתחושת ריקנות בקיבה? כיצד הפה מרגיש? יבש או רטוב ברוק? אולי יש תחושה מסוימת בראש, כאב קל או ערפול? אולי אתם שמים לב לאיזשהו רגש, עצבנות או חוסר סבלנות, או אולי התרגשות לקראת ההנאה מהאכילה. הרשו לעצמכם לחוות את התחושות והרגשות האלו כמתבוננים מהצד, בסקרנות ופתיחות. האם ניתן לתת לתחושת הרעב דרגה מקלה לכבדה, בין 1 ל-10? זה אינו ציון או מדד לצורך באכילה, אלא רק עוד דיוק שעוזר לנו לחזק את היכולת לשים לב לגוף ברגע זה ממש. עכשיו פיקחו עיניים והתבוננו באוכל שמונח מולכם. תנו לצבעים, למרקם, לצורות ולריחות לשטוף אתכם. הפנו את מלוא תשומת הלב לכך שהמזון הזה קיים מחוץ לגוף שלכם, ובקרוב הוא יהיה חלק מכם. אמרו בלבכם תודה על כך שהמזון הזה נמצא כאן מולכם, ותזכירו לעצמכם שאתם בוחרים לאכול את המזון הזה. הכינו את הביס הבא, עם המזלג או הכף או בידיים, ושימו לב לקולות כאשר אתם אוספים את הביס. אולי קולות נקישה של הסכו"ם, או קולות אחרים מהמפגש של הסכו"ם עם האוכל. קרבו לאט את המזון לאף, ושימו לב לריחות. האם הריחות התחזקו? האם אתם שמים לב להבדלים בין הריחות השונים? האם הריח משפיע על תחושת הרעב או על התאוותנות שלנו? כעת שימו את האוכל בפה, והניחו את הכף או המזלג על השולחן או על דופן הקערה או הצלחת. לפני הבליעה, זה הזמן ללעוס בתשומת לב מלאה. נשים לב לטעמים, לתחושות בפה ולמרקם שמשתנה בזמן הלעיסה. אנחנו נלעס כל ביס במשך כחצי דקה. המשיכו ללעוס, להפוך ולערבל את האוכל בפה. האם הטעמים משתנים? האם שמתם לב לטעם חדש? שימו לב למגע של האוכל בלשון, בשיניים, בחך. האם המרקם של האוכל משתנה? עכשיו בילעו את המזון ושימו לב לתחושות השונות בזמן שהמזון עושה את דרכו לקיבה. שימו לב לטמפרטורה ולתחושות בגרון, בוושת, בקיבה. קחו נשימה עמוקה ונסו למדוד את רמת הרעב שלכם כעת. האם היא נחלשה? אולי התגברה? אם אתם אוכלים עם עוד אדם או יותר, אשר משתתפים באכילה מודעת, אפשר עכשיו לפגוש אותם במבט, עם חיוך קל, ובלי מילים להודות על הישיבה והתרגול שלכם ביחד. אם אתם לבד, חייכו לעצמכם. גם לכם מגיע תודה שפיניתם זמן לאכול באופן מודע ובריא. מוכנים לביס הבא? לאט ובסבלנות, הרימו את הכף או המזלג תוך כדי תשומת לב למראות, לקולות או לריחות. עוד מעט הביס יהיה בפה. אין מה למהר. כשתשמעו את צליל הפעמון, זה יהיה הסימן לשים את האוכל בפה. להניח לאט את הכף או המזלג בחזרה על השולחן ולהתחיל ללעוס. אבל הפעם ללא הנחיה שלי. אתם תמשיכו ללעוס,
בכל פעם שתבחינו שהתודעה נדדה לה למחשבות אחרות, תחזירו את תשומת הלב ללעיסה, אם זה לטעמים או לתחושות בפה. וכשתשמעו שוב את צליל הפעמון, זה יהיה הסימן לבלוע. מוכנים לביס? הניחו את הסכו"ם והתחילו ללעוס. ועכשיו ניתן לבלוע. שימו לב לתחושת הרעב. האם היא השתנתה? נאכל עוד ביס אחד בצורה זהה. פעמון ראשון, הרימו לאט את המזלג לכיוון הפה. התמקדו בחושים השונים. בצליל הפעמון השני, שימו את האוכל בפה. הניחו את הסכו"ם והתחילו ללעוס. בצליל הפעמון השלישי, בילעו את המזון ושימו לב לתחושת הרעב או הסובה. הרימו לאט את המזלג לכיוון הפה. כעת שימו את האוכל בפה. הניחו את הסכו"ם והתחילו ללעוס. ועכשיו ניתן לבלוע. ניתן להמשיך לאכול במודעות מלאה, עם או בלי ההקלטה, בתיאבון.